אנשים מסוכנים. יש פה דגים שהם שומרים על התינוקות שלהם עד 4 חודשים, לא תקראו את זה במצלמה, אבל ההתנהגות שלהם, יש פה, הם מגנים על התינוקות שלהם, לפי מה שהסבירו לי. והקרישים לא אוכלים את הדגים פה כי הם יודעים שהם מקבלים אוכל כל יומיים בשעה 3, הם מצפים לאוכל, אז הם לא אוכלים את הדגים הקטנים, שבדרך כלל בטבע כן. מדהים. זה לא התינוק של הדג, של הקריש. אז מי זה? חיה שנתבטת לקריש ומנצלת אותו בשביל אוכל, בשביל הגנה. לפי מה שהסבירו לי. את רוצה גם להגיד איפה אנחנו נמצאים? תגיד אתם. אנחנו באקווריום של העיר טאונסוויל. בוא אני אצלם אותך גם קצת. She's coming out there. נו, מה? נהנה? כן, זה קריש שהוא לא מסוכן, אמרו לי. הוא רק נראה מסוכן, אבל אין לו שיניים.